את ההקלטה כדי ש... עובד. יופי. ערב טוב לכולם. אנחנו מתקדמים ואנחנו כבר מתקרבים לראות את סופו של ספר מלכים ב'. בשיעור הקודם ראינו את חורבן מלכות ישראל. גלות ישראל, חורבן מלכות ישראל. האשורים שהגיעו, מלכות ישראל שהייתה, כשראינו, רצחנית מאוד, והתפרקה מבפנים. כפי שאומרים חכמים על בית המקדש בהמשך, שבית חרב החריבו. כך גם פה השורים שהחריבו את מלכות ישראל, החריבו ממלכה חריבה. כל המציאות השלילית, הרוחנית, השחתה המוסרית שהייתה ונלוותה, כל מה שקשור היה לרצחנות הפנימית, כל הדברים הללו גם יחד, פירקו את מלכות ישראל מבפנים, וכשבאו האשורים, הם פשוט נתנו להם מכת נוקאוט, וזה נגמר הסיפור. במקום השומרונים הגיעו, במקום מלכות ישראל הגיעו השומרונים, שהזכרנו בפעם הקודמת, ריכוז של עמים שונים ממרכז אסיה, כאשר כל אחד בא עם האלילים שלו, דיברנו על גרי העריות, הזכרנו שזאת הייתה מדיניות אשורית קבועה, לעשות טרנספר. וזה היה חידוש גדול לממלכה ששולטת על מרחב גיאוגרפי עצום, והיא איננה מסתפקת בגביית מיסים בדרך כלל, אלא עוקרת אוכלוסיות של עמים שלמים ממקומם, ומגלה אותם ממקום למקום, כדי לעצור אופציה של מרידה. כי ברגע שאתה לא נמצא במקום הטבעי שלך, היכולת שלך להתארגן למרד היא אפסית. בתוך המאומה הזאת שמתרחשת במלכות ישראל, אנחנו מוצאים את מלך חזקיהו שמתחיל את מלכותו. אנחנו במלכות פרק י"ח, ונעסוק בחזקיהו, שיש לו כמה וכמה פרקים, גם בספר מלכים, גם בספר דברי הימים, וגם בספר ישעיהו. חלק מהדברים חופפים, חלק מהדברים מיוחדים, אבל בהחלט אחד הדמויות המיוחדות במלכי יהודה היה חזקיהו. הספר מלכים ב', פרק י"ח. והיא בשנת 3 להושע בן אלה מלך ישראל, שהיה אחרון מלכי ישראל, מלך חזקיהו בן אחז מלך יהודה. אחז אביו, כבר דיברנו עליו בשיעור הקודם, היה מלך שפירק את מלכות יהודה, את בית המקדש, הכניס עבודה זרה לתוך בית המקדש, יצר תלות באימפריה האשורית, כי הוא פנה אליה לעזרה, כדי לגונן עליו מפני רצין מלך הרם ופקח בן רמליהו מלך ישראל. בן 25 שנה היה במולכו, ו-29 שנה מלך בירושלים. בשם אמו, אבי בת זכריה. פרק י"ח במלכים ב', פסוק ג'. ויעש הישר בעיני השם ככל אשר עשה דוד אביו. ובאמת הוא עושה ניקוי עורבות רציני מאוד, והיה לו מה לעשות. הוא הסיר את הבמות, ושיבר את המצבות, וחרט את האשרה, והוא עושה פה גם משהו מיוחד, וחיטת נחש הנחושת אשר עשה משה. ומשה רבנו, כשהייתה מגפה במדבר, בשנה 40, הרי הקדוש ברוך הוא ציווה על משה לעשות נחש נחושת ולהעמיד אותו בגובה, וישראל יפנו את המבט אליו, וכל המבט אל הנחש הזה חי, ניצל. וזאת הייתה המציאות שאותו נחש נחושת נשמר במשך שנים, אבל הוא הפך בימיו של חזקיהו לאובייקט לפולחן. ייחסו לו סגולות של הצלה, ולא הבינו שלא הנחש ממית ולא הנחש מחיה, אלא הקדוש ברוך הוא. והמבט כלפי הנחש המושם על נס למעלה, שדרך אגב יצר את סמל איגוד הרופאים ובתי המרקחת, הנחש המלפף את אמות, שהוא בעצם סמל שלקוח כאן מסיפור התורה על הנחש שבנה משה. והוא הפך להיות סמל לריפוי, ואנשים עבדו אותו כחלק מכוחות נעבדים של עבודה זרה. כשחזקיהו רואה את הסיטואציה הזו, הוא פשוט מפרק אותו, קוטש אותו. ובהחלט הדברים כפי שכתוב,
כי עד הימים ההמה היו בני ישראל מקטרים לו, ויקרא לו נחושתן, וכן נותנו לו איזה יכולת אלילית לרפא, ועבדו אותו. וכיוון שכך, הוא נאלץ את החפץ באמת המיוחד הזה שנותר לנו מימי משה, לשבר אותו יחד עם שאר העבודה זרה שצריך לנקות. בשם אלוהי ישראל בטח, ואחריו לא היה כמו בכל מלכי יהודה ואשר היו לפניו. נראה עוד את יאשיהו. וידבק בהשם לא שר מאחריו, וישמור מצוותיו אשר ציווה השם את משה. והיה השם עמו בכל אשר יצא ישכיל. ואז בשלב מסוים, כאשר אשור כבר בעלת בית פה, וימרוד במלך אשור ולא עבדו. זאת אומרת, הוא החליט להחזיר למלכות יהודה את העצמאות שבמידה רבה נלקחה ממנה על ידי הכניעה של אחז לסיוע המדיני הצבאי האשורי שעליו דיברנו בשיעור קודם. והוא אומר, הגיע הזמן שאנחנו נרים ראש ונוריד את השלטון האשורי. והוא הפסיק לשלם לו מס. וכיוון שכך, הוא התחיל לנהל מדיניות עצמאית באזור. הוא עיקה את פלישתים עד עזה ואת גבוליה ממגדל נוצרים עד עיר מבצר. כיוון שכך, הוא התחיל לגלות עצמאות ולא שילם מס, האשורים לא אהבו את זה. ועל כן בפסוק ת' והי בשנה הרביעית למלך חזקיהו, היא השנה השביעית להושע בן אלה מלך ישראל, עלה שלמן עשר מלך אשור על שומרון ויצר עליה. אז זה המצור על שומרון, שכבר הזכרנו אותו, וילכדו המקצה שלוש שנים, בשנת שש לחזקיהו, בשנת תשע להושע מלך ישראל, נלכדה שומרון. אבל זה קראנו בשיעור הקודם, פה הכתוב פשוט מספר מתוך המקבילה בימיו של חזקיהו, ויגל מלך אשור את ישראל אשורה, וינחם בחלך ובחבור נהר גוזן, בערי מדי, האימפריה הפרסית, או הממלכה הפרסית, על אשר לא שמעו בכל השם אלוהיהם, ויעברו את בריתו, את כל אשר ציווה משה עבד השם, ולא שמעו ולא עשו. אז זהו סבב ראשון, שהיה כרוך גם בגלות מלכות ישראל, בשנה השביעית להושע. אבל אחרי שבע שנים, בפסוק י' ג', וב-14 שנה למלך חזקיה, עלה סנחריב מלך אשור על כל ערי יהודה בצורות והתפסם. בכל אופן, המניע לעניין הזה כנראה נעוץ בעובדה, סליחה רק רגע, אני כבר חוזר, אני בלשתי השנייה לשתות משהו, תודה. סליחה, לא הכנתי לי קודם, וזה העונה שלי. טוב, בכל אופן, אנחנו מוצאים שבמסגרת הניסיון שלו להמשיך במדיניות העצמית, הוא פנה לסיוע של מצרים. הפזילה הזאת, או התמרון הזה, בין המעצמה בצפון, בצפון מזרח, לבין המעצמה המצרית בדרום מערב, אנחנו מכירים אותה הרבה פעמים, משחקים, מתמרנים בין הפוליטיקה. גם מדינת ישראל כל הזמן מתמרנת בין רוסיה, ארצות הברית, החל מהקמת המדינה ולפני כן, והיום עם הסינים, כן לסחור איתם, לא לסחור איתם, האמריקאים לא אוהבים את זה, אין ברירה. מדינה קטנה לא יכולה לבנות את כל יהבה על מעצמה אחת, יש ניגודי אינטרסים, ופה צריך לשחק ולתמרן ולמצוא את הסדק שהאינטרסים יצליחו לקדם את צרכיה של המדינה. אז תמיד זה היה, הפטנט הוא לא להשתעבד, ובעיקר לא לקבל את ההשפעה הרוחנית השלילית. ועל זה ניסה חזקיהו לעבוד, ואכן הוא פונה למלך מצרים לעזרה. בגלל הסיבה הזאת, כפי שנראה עוד מעט בהמשך,
מלך אשור בפרק י"ח פסוק י"ג, סנחריב מלך אשור, בשנה 14 למלך חזקיהו, עולה על כל ערי יהודה בצורות ויתסה. זאת אומרת, הוא מחליט ללמד את חזקיהו לקח. וישלח חזקיהו מלך יהודה אל מלך אשור לחישה. שימו לב, בכלל, פניו של מלך אשור לכיוון מצרים. יהודה היא מחזיק מפתחות על הדרך. לחיש נמצאת בדרך, בדרך הים הבינלאומית. הוא מגיע מכיוון עמק ישראל, אחרי שהוא הגיע מן הצפון הרחוק, והוא נע לאורך תוואי דרך הים, ובאזור לחיש, כביש 6, פחות או יותר היום, אזור קריית גת, הוא רצה להמשיך הלאה לכיוון מצרים. על הדרך הוא רצה ללמד לקח את מלכות ישראל, מלכות יהודה הסוררת. כן, נעמה, מה את רוצה לשאול? הרמת יד שם, אני רואה. כן, בלה. הבת שלי פשוט נעמה, היא האחרונה שהסתכלה על זה. רציתי לשאול, גם ארם וגם מצרים, הם באמת מבדילים בין ישראל ויהודה? זאת אומרת, הם מבדילים שזה שייך למשהו אחד וזה שייך למשהו אחר, או שהם פשוט... תראי, כולם מבדילים, כי היו שתי ממלכות עצמאיות עם מלכים שונים, וכל אחד עשה עסקים לפי שיקול דעתו ולפי צרכיו. עכשיו אין מלכות ישראל, יש רק מלכות יהודה. ועכשיו בכלל אין מה להתלבט. כיוון שמלכות יהודה נשלטת על ידי חזקיהו, והיא עושה חוכמות ועושה שרירים, זה לא, אשור לא אוהבים את זה, אז הם על הדרך למצרים עושים בונוס ורוצים להקות את מלכות יהודה. זה בעצם הסיטואציה העכשווית. בכל אופן, אנחנו מוצאים פה שהוא שולח לו, הוא מרגיש מצוקה. מה הוא אומר לו בפסוק י' ד'? חטאתי, שוב מעליי, את אשר תיתן עליי אשא. זאת אומרת, אני מצטער, בבקשה תוריד את הלחץ שלך, אני מוכן לשלם את המחיר של הניסיון שלי למרוד בך, ואני מוכן לשלם מס, כנס, ויעש המלך אשור על חזקיהו מלך יהודה, 300 כיכר כסף ו-30 כיכר זהב. ובכן הוא מטיל עליו כנס כבד, ויתן חזקיהו את כל הכסף, הנמצא בית השם ובאוצרות בית המלך. בעת ההיא קיצץ חזקיהו את דלתות היכל השם ואת האומנות אשר ציפה חזקיהו מלך יהודה, ויתנם למלך אשור. במילים אחרות, הוא נאלץ לחתוך בבשר החי ולשלם מס למלך אשור בגלל ההסתפחות הפוליטית שלו הזו. בכל אופן, מלך אשור לא נרגע מן העניין הזה, הוא מחליט ללחוץ הלאה, והדבר הזה בא לידי ביטוי בצורה מאוד מעניינת, כאשר הוא שולח צבא גדול לעבר ירושלים. פסוק י' ז', וישלח מלך אשור מלחיש את טרטן ואת רב סריס ואת רב שקה מן לחיש אל המלך חזקיהו בחיל כבד ירושלים. ויבואו ויעלו מאשפלה מכיוון לחיש, ויבואו ירושלים. ויעלו ויבואו ויעמדו בתעלת הבריכה העליונה אשר במסילת שדה כובס. במילים אחרות הם מתמקמים למצור על ירושלים, בהמשך נראה הוא מופיע עם כוח של 185,000 לוחמים, שזה רק חלק מהצבא שנע לעבר מצרים, והם מטילים מצור על ירושלים. הוא מתמקם כנראה בחלק הצפוני של ירושלים, ומשם הוא מתחיל לנהל מסע ומתן, כדי לגרום לחזקיהו לקנייה טוטלית. זה אחרי שהוא כבר קיבל את השוחד ואת המס, שהוא הטיל לו את הכנס. פסוק י' ח', ויקראו אל המלך, ויצא אליהם אליקים בן חלקיהו אשר על הבית, ושבנה הסופר, ויואח בן אסף המזכיר. במילים אחרות, אותו רב שקה, שהוא מפקד בכיר שבא עם הצבא האשורי לפתח שערי ירושלים, והוא מנהל מסע ומתן, עם השלטון של יהודה, המלך עצמו לא יצא, פה הם משחקים דיפלומטיה, כיוון שזה לא המלך האשורי, אז גם לא עומד מולו המלך הישראלי, אלא עומד מולו פקיד בכיר, הוא שולח שלושה אנשים בכירים, לנהל שיחות עם הבכירים האשוריים. ויאמר אליהם רב שקה, אמרו נא אל חזקיהו, כה אמר המלך הגדול, מלך אשור. כן, הוא מתחיל לתת לו פה נאום, וזה נאום מאוד מפורט, שמופיע שלוש פעמים. מופיע פה, מופיע בדברי הימים, ומופיע בישעיהו. ובאמת, נאום
מדהים, חכם, עוקצני, מתוחכם, שמנהל רב שקה בעברית, כפי שנראה בהמשך, כי הוא מנהל איתו בעצם לוחמה, באמצעותו לוחמה פסיכולוגית עם החיילים שמגוננים על שערי ירושלים. והוא בעצם אומר טיעונים מאוד מבריקים, שמראים את בקיאותו גם בהלך המחשבה האמוני של עם ישראל. חז"ל טוענים שאותו רב שקה היה יהודי מומר, ויש לזה, מתוך ההקשר פה, הבנה, איך אומרים, יש לו ראש יהודי, הוא לא ראש של גוי, הוא מבין, הוא בקיא, אנחנו יודעים תמיד שהיהודים המומרים היו המסוכנים ביותר לעם ישראל, לכל מיני ויכוחים ועימותים לאורך ההיסטוריה, וגם פה. אמרונה בפסוק י"ט, אמרונה אל חזקיהו, כה אמר המלך הגדול מלך אשור, מה הביטחון הזה אשר בטחת? כן, תפסת גובה, תפסת אומץ. היום החברה היו אומרים לו, אתה אף על עצמך, מה קרה? כן? אך דבר שתיים יצא, הוא כבר נביא, על מי בטחת כי מרדת בי? מה תפסת? מה הביטחון שתפסת? אתה הנה בטחת לך על משענת הקנה הרצות הזה על מצרים, אשר יסמך איש עליו ובא וחפו ונקבה. כן, פרעו מלך מצרים לכל הבוטחים עליו. במילים אחרות, אתה הימרת על הקלף הלא נכון. וכי תאמרון אליי, אל השם אלוהינו בטחנו. כן, הוא כבר מתווכח עם טיעונים אפשריים שהם יעלו. אז הוא אומר, הלא הוא אשר הסיר חזקיהו את במותיו, את מזבחותיו, הוא אומר ליהודה וירושלים, בני המזבח הזה תשתחוו בירושלים. במילים אחרות, לכאורה, בחזקיהו יש יתרון, הוא עובד את השם, הוא סילק את העבודה זרה, וכיוון שכך, יש סיכוי שהקדוש ברוך הוא יעזור. אומר לו רב שקה, ואתה יתערב נא את אדוני, את מלך אשור. אדון האמיתי זה לא הקדוש ברוך הוא לפי דבר, זה מלך אשור. ואתנה לך 2,000 סוסים, אם תוכל לתת לך רוכבים עליהם, מה אתה מצפה? אתה מצפה שהמצרים ייתנו לך סיוע צבאי, 2,000 טנקים? אני אתן לך 2,000 טנקים. יש לך חיילים לשים על הטנקים האלה? מה אתה תופס גובה? מה אתה עף על עצמך? ואיך תשיב את פני פחת אחד עבדי אדוני הקטנים, ותפתח לך על מצרים לרכב ולפרשים? בין הסיוע המצרי לא יעזור לך. אז בוא תרד מזה. ועכשיו הוא טוען טענה עוד יותר חזקה, ממש מתוחכמת, פסוק כ"ה. אתה, המתבלדי השם, עליתי אל המקום הזה להשחיתו? השם אמר עליי, עלי אל הארץ הזאת והשחיתה. כן, פה הוא טוען טענה אדירה. איך אומרים היום, עם עובדות קשה להתווכח. אני נמצא פה. ואם אני נמצא פה, סימן שהקדוש ברוך הוא מסכים שאני אהיה פה. כי אם הקדוש ברוך הוא לא היה מסכים שאני אהיה פה, לא הייתי מגיע לפה. אז אם הגעתי לפה, ובדרכי כבשתי את כל המדינות ואת כל הערים הגדולות בין אשור לירושלים, כולל העיר השכנה שומרון, אז הקדוש ברוך הוא תומך בי. אחרת לא הייתי פה. אז מה, איך אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יתמוך בך ויעזור לך? איך אומרים? טענה חזקה. אם, כן, וזו טענה שאנחנו חוזרים עליה, שומעים אותה שוב ושוב, אם הקדוש ברוך הוא לא היה רוצה שהנאצים יצליחו, אז איך הם החזיקו אותנו בגרון במשך 5 שנים? אז מי שנמצא בעיצומו של האירוע, ולא רואה את סופו, אז אומר, רגע, וואלה, באמת טענה חזקה. מה אני אענה לו? פסוק כבר. ויאמר אליקים בן חלקיהו ושבנה ויואכל רב שקה, אותם פקידים בכירים מיהודה, אומרים לו, דבר נא אל עבדיך ארמית, כי שומעים אנחנו. השפה הדיפלומטית הבינלאומית הייתה אז ארמית. אנחנו מבינים, אנחנו דיפלומטים, מכירים. ואל תדבר עמנו יהודית באוזני העם אשר על החומה. במילים אחרות, בוא, הרי הדו-שיח התנהל בצעקות, הם לא עמדו אחד ליד השני. הם עמדו מצד אחד של החומה, אלה בצד שני של החומה, במרחק. אז הדיסוח התנהל בצעקות. את הצעקות הללו ואת הנאום הזה של רב שקה, שמעו גם החיילים שהיו סמוכים על החומה ויפתחו את העיר. והטיעונים המסובכים והקשים הללו, בלי ספק, גרמו אליהם לחלישות הדעת. כי הטיעונים שהוא מעלה הם קשים. ולכן מבקשים הפקידים של המלך חזקיהו שידבר בארמית, כדי שהחיילים לא יבינו.
ויאמר אליהם רב שקה, העל אדונך ואליך שלחני אדוני לדבר את הדברים האלה? הלא על האנשים היושבים על החומה לאכול את צועתם ולשתות את מימי רגליהם. זאת אומרת, הוא מתאר פה מציאות שכבר יש רעב, אין כבר מה לאכול, אין כבר מה לשתות, הם צריכים לכלול את ההפרשות שלהם. והוא בהחלט מנגיח, הוא אומר, אני מדבר איתך מעל הראש שלך, אני פונה אל העם. וזה קורה מפעם לפעם, נסראללה אוהב מאוד לעשות את זה. הוא פונה בשידור ישיר, רשויות שירותי השידור של הרשתות השונות, נותנים תרגום ישיר הרבה פעמים, ונותנים לו במה, הם נותנים לו ווליום, כי אם הוא נותן נאום, ואף אחד לא מקשיב או לא מבינים, לא מבין את האנגלית, את הערבית שלו, אבל אם מושיבים בכל מיני רשתות את הפרשנים והמתרגמים סימולטנית את הנאום של נסראללה, אז נותנים לו עוצמה, ונותנים לו, הוא מדבר מעל ראשי, מעבר לראשי המדינה, מדבר ישירות עם העם, זה מה שעושה פה רב שקה. ויעמוד רב שקה ויקרא בקול גדול יהודית, וידבר ויאמר, בכוונה, ממשיך הלאה, שימעו דבר המלך הגדול, מלך אשור. המלך הגדול הוא לא הקדוש ברוך הוא, זה מלך אשור. כה אמר המלך, אל ישי, אל יפתה אתכם חזקיהו, כי לא יוכל להציל אתכם מידו. שימו לב איזה לוחמה פסיכולוגית. ואל יפתח אתכם חזקיהו אל השם לאמור, הצל יצילנו השם, ולא תינתן העיר הזאת ביד מלך אשור. אתם חיים באשליות שהאלוהים ישמור לכם. אל תשמעו אל חזקיהו, כי כה אמר מלך אשור, עשו איתי ברכה, הוצאו אליי, ויאכלו איש גפנו ואיש תאנתו, ושתו איש מי בורו. עד בואי ולקחתי אתכם אל ארץ קרצכם, ארץ דגן ותירוש, ארץ לחם וקרמים, ארץ זית יצהר ודבש, וחיו ולא תמותו, ואל תשמעו אל חזקיהו, כי עשית אתכם לאמור, השם יצילנו. במילים אחרות, יש כאן טכניקה של מלחמה פסיכולוגית, הוא מנסה לשכנע אותם, תיקנו, אתם אין לכם כבר מה לאכול, יש רעב, יש מצוקה, תצאו מזה, עזבו את זה, בואו תיכנסו, תיכנעו, תלכו, תיכנעו, אני אקח אתכם לארץ אחרת, קוראים לזה היום יישוב מחדש, אני אעשה לכם יישוב מחדש, מה אתם דואגים? אתם תלכו למקום אחר, תהיו במקום אחר, לא יקרה שום אסון, מה הבעיה? זה מה שיקרה, האלוהים לא יציל אתכם, זה בעצם מה שאומרים פה. ומה הוא מנמק את זה, למה הוא לא יציל אתכם? הצל הצירו אלוהי הגויים, איש את ארצו מיד מלך אשור, היה אלוהי חמד וארפד, היה אלוהי ספרוואים, הנה ואיבה, כי הצילו, וכי הצילו את שומרון מידי. במילים אחרות הוא מונה פה רשימה של ערים, שבדרך מאשור לפה, אף אחד לא הצליח לבלום את ההתקדמות שלי. מי בכל אלוהי הארצות אשר הצילו את ארצה מידי, כי יציל השם את ירושלים מידי. במילים אחרות, אין שום סיכוי. לא, אין סיכוי שיצילו אתכם. אז תפסיקו לחיות באשליות, מה שמשלה אתכם חזקיהו, שהוא יציל אותך. לא המסכות נעלמו. והחרישו העם, ולא ענו אותו דבר. כי מצוות המלך היא לימור... אחרי שמשתמש במסכה אתה זורק? מי שמדבר מגלקסי J7, לא מזה בדיוק מי זה שם, טלי, אז פשוט שומעים אותך על המסכות ועל הרעשנים. אז לא אכפת לי שדברי, אבל בענייני השיעור, כולם שומעים אותך. סליחה. וזה בסדר, תקשיבי, אבל תחבי את הבקשה, את המיקרופון, או שלא תדברו על דברים אחרים, כי זה קצת מפריע. סליחה ותודה. אנחנו רגילים אצלך בבית, אבל היום, מה לעשות? סליחה, לא יודעת לי ששמעי. הכל בסדר גמור, לא קרה שום מסר. תודה. בכל אופן, אנחנו רואים פה שהם לא היה להם מה להגיד, באמת הטענות, והחרישו העם ולא ענו אותו דבר, כי מצוות המלך היא לאמור, לא טענו. בעברית יותר קלה, הוא אומר, חבר'ה, לא להתווכח. וכשאתם יודעים, כשאין לך מה להגיד, עדיף שמה תעשה? תשתוק. כי כשאתה שותק,
אתה לא מסתבך. ואכן, הם לא מתווכחים איתו, והוא מנהל לוחמה פסיכולוגית ארסית, מתוחכמת וחכמה. ואכן, מה עושים אותם פקידים, מלקים בן חלקיהו של על הבית, ושבנה הסופר, ויוח בן אסף המזכיר, חוזרים אל חזקיהו, קרועי בגדים. כמובן שהם לא קרו את בגדיהם בשלב שהם עמדו נגד עיניו. בכל אופן, הם עשו את זה אחרי שהם יצאו לו מהעיניים, כדי שלא יהיה לו תענאה לראות שהפקידים הבכירים נמצאים במצוקה ובאבלות. בכל אופן, הם חוזרים למלך חזקיהו ומספרים לו את תוכן הדברים שהשמיע רב שקה. ויהי כשמוע המלך חזקיהו פרק י"ט פסוק א' ויקרא את בגדיו. כן, חבר'ה, טראומה רצינית, כולם מתוסכלים, לא יודעים להבין איך מתמודדים עם זה. ויקרא את בגדיו, ויתכס בשק, ויבוא בית השם. הוא הולך להתפלל, וישלח את אליקים אשר על הבית ושבנה הסופר ודקני הכהנים מתכסים בשקים אל ישעיהו הנביא בן אמוץ. שולח אותו לנביא שהיה בתקופתו, שיסייע לו, שיעזור לו. ויאמרו אליו, כה אמר חזקיהו, יום צרה ותוכחה ונאצה היום הזה, כי באו בנים עד משבר וכוח עין ללידה. אנחנו במשבר קשה, לא מסוגלים לצאת מהברוק הזה. אולי ישמע השם אלוהיך את כל דברי רב שקה, אשר שלחו מלך אשור אדוניו לחרף אלוהים חי, והוכיח בדברים אשר שמע השם אלוהיך, ונשאת תפילה בעד השארית הנמצא. כן, הוא מבקש את התערבותו של ישעיהו, שיפנה אל הקדוש ברוך הוא, שיעזור לו כדי לעשות משהו עם המציאות המתסכלת הזו של נאום רב שקה. ויבוא עובדי המלך חזקיהו לישעיהו. עונה להם ישעיהו על בקשתו של המלך, ויאמר להם ישעיהו, כה תאמרו לאדוניכם, כה אמר השם, אל תירא מפני הדברים אשר שמעת, אשר גדפו נערי מלך אשור אותי. הנה נותן בו רוח, ושמע שמועה, ושב לארצו, והפלטיו בחרב בארצו. במילים אחרות, הוא הולך לספוג מפלה. הוא לא יודע מה מחכה לו, אבל אני מגלה לכם שהולך להיות לו חגיגה רצינית, והתוכניות שלו, עם כל השחצנות שלו, לא תועילו. וישוב רב שקה, וימצא את מלך אשור נלחם על לבנה, כי שמע כי נשא מלחיש. במילים אחרות, הכוחות שהיו עד עכשיו בלחיש, כפי שהזכרנו, היו צריכים לצאת, כי למה? כי מלך קוש, שבא מכיוון מצרים, בא מסיני, יצא ללחם. והנה הוא מבין שהוא צריך לתגבר את הכוחות שבלחיש מכיוון סיני. ולכן הוא עוזב לרגע את הלחץ על ירושלים. הנה לכאורה יש מציאות לטובת עם ישראל, ולכן עומד, שולח שוב אדון רב שקה בפסוק י' כה תאמרו אל חזקיהו מלך יהודה לאמור, אל תתלהב, אל ישיעך אלוהיך, אל יפתה אותך, אשר אתה בוטח בו לאמור, לא תינתן ירושלים ביד מלך אשור. יש לי אומנם איזו בעיה זמנית, אני צריך להוריד קצת את הלחץ הצבאי על ירושלים, אבל הנה אתה שמעת את אשר עשו מלכי אשור לכל הארצות להחרימם, ואתה תנצל? הצילו אותם אלוהי הגויים אשר שיחתו אבותיי את גוזן ואת ארן, את חרן ואת רצף ובן עדן אשר בתלסר, היום מלך חמת ומלך ארפד ומלך לעיר ספרבעים הנה ואיבה. במילים אחרות, אל תתלהב, אני נאלץ לעזוב, אני אחזור. אני אפתור את הבעיה שמציקה לי כרגע, אני אחזור אליך. אף אחד לא יצליח לבלום אותנו. ויקח חזקיהו את הספרים, את האגרות ליד המלאכים, ששלח אליו רב שקה לפני שהוא מפנה לזמן מסוים, ויקראם, ויעל בית השם, ויפרסהו חזקיהו לפני השם. העיר במצור, הוא הולך להתפלל לבית המקדש, הוא פונה לישעיהו שיתפלל איתו ביחד. ויתפלל חזקיהו לפני השם ויאמר, השם אלוהי ישראל, יושב הקרובים, אתה הוא האלוהים לבדך לכל ממלכות הארץ, אתה עשית את השמיים ואת הארץ, הטה השם אוזנך ושמע, כך השם עיניך וראה, ושמע את דברי סנחריב, אשר שלחו לחרף אלוהים חי. אמנם השם,
החריבו מלכי אשור את הגויים ואת ארצם, ונתנו את אלוהיהם באש, כי לא אלוהים אמה, כי מעשה ידי אדם את ואבן, ויעבדו. ואתה, השם אלוהינו, הושיענו נא מידו, וידעו כל ממלכות הארץ, כי אתה השם אלוהים לבדך. במילים אחרות, מה הוא אומר? באמת הוא יכול להשתחצן על כל האלילים של העמים בדרך, כי הם באמת את ואבן. אבל אתה אלוקים חי, תראה להם בהקעתך אותם כאן בשערי ירושלים, מי הבעל הבית האמיתי על העולם, ומה ההבדל בין אלוהי ישראל ובין אלילי האומות כולה. וישלח ישעיהו בן אמוץ אל חזקיהו לאמור. רבותיי, יש פה דבר עצום. אנחנו מתפללים בהרבה פעמים, ומקווים שהקדוש ברוך הוא יקבל את תפילתנו וכו'. פה אנחנו מקבלים תשובה אונליין, שידור ישיר. הקדוש ברוך הוא עונה באמצעותו של ישעיהו על התפילה שנשא חזקיהו. הוא נותן לו תשובה בפסוק כף. לאמור, כה אמר השם אלוהי ישראל, אשר התפללת אליי אל סנחריב מלך אשור, שמעתי. זה הדבר אשר דיבר השם עליו. בזה לך, להגה לך בתולת בציון. אחריך ראש שלי הבת ירושלים. בין תנועה של זלזול, ירושלים יכולה לזלזל בכל השחצנות, והביטחון העצמי המופרז של מלך אשור. את מי חירפת וגידפת? ועל מי הרימות הכל? בתיסה מרום ממך? על קדוש ישראל? על הקדוש ברוך הוא אתה משתחצן? ביד מלאכיך תפשקה והשליחים האחרים חירפת השם. ותומר ברוב רכבי, אני עליתי מרום הרים, ירקתי לבנון, ויחרות קומת ארזיו מבחור בראשיו, ועבוה מלון קיצו יער קרמילו. ובכן, אני חרשתי את כל המזרח התיכון, כפשתי את הכל, אני קרתי ושתיתי מים זרדים, זרים, ואחריב בכף פעמי כל ירי מצור. אני הצלחתי לפצח את כל מקורות המים של כל הערים הבצורות, הצלחתי להכניע את כולם. הלא שמעת עליהם מרחוק, אתה עשי, אשר אותה עשיתי לי ממי קדם ותרתיע. אם אני חייבת, אתה יודע טוב מאוד מה אני עשיתי בעבר, מה קרה עם עמים אחרים בהיסטוריה. איך אני הקיתי עמים שונים, כשאני רוצה להקות מישהו, אין לי בעיה. ואכן בפסוק כ"ח, יען התרגזך אליי. אתה קמת, השתחצנת, ושעננך עלה באוזניי. שמעתי את, את השחצנות שלך, אני שומע את הדברים, ואני הולך לרסן אותך, ושמתי חכי באפיך ומתגי בשפתיך. היינו, אני אוביל אותך כמו שמרסנים סוס משתולל. שמים לו רסן, אני ארסן אותך. ואשיבותיך בדרך אשר באת בה. היינו, אני אחזיר אותך כמו שבאת לפה, תחזור חזרה. והוא אומר לחזקיהו, אל תדאג. וזה לך עוד, למרות שיש מצור, אי אפשר לצאת את העיר, ואי אפשר לעבוד את האדמה ולזרוע. אל תדאג. אכול השנה ספיח, בשנה השני השנית שחיס, ובשנה השלישית זירעו וקיצרו, וניתו קרמים ויכלו פרייה. במילים אחרות, העובדה שלא זרעו בגלל המלחמה, ולא עשו שום פעולה חקלאית, יצמח לנו יבולים מן השאריות שתמיד נשארו. ובסופו של דבר, בהמשך, אתם תזרעו, תקצרו, מובטח לכם שפע. ויספה פליטת בית יהודה נשארה שורש למטה, ועשה פרי למעלה. כי מירושלים תצא שארית ופליטה מארציון, קנאת השם תעשה זאת. לכן כה אמר השם אל מלך אשור, לא יבוא אל העיר הזאת, ולא יורה שם חץ, ולא יקדמן המגן, ולא ישפוך עליה סוללה. דהיינו כל פעולותיו הקרביות שהוא מתכנן מלך אשור, לא יעלו בידו. בדרך אשר יבוא, בא ישוב, ולעיר הזאת לא יבוא נאום השם, וגנותי אל העיר הזאת להושיעה למעני ולמען דוד עבדי. במילים אחרות, אני אגונן על ירושלים, זאת עירי למען דוד, למען עם ישראל, למען ירושלים, וכל השחצנות הזאת של מלך אשור לא תצלח לו. ואכן, ויהי בלילה הוא, ויצא מלאך השם, ויח במחנה אשור 185 אלף. וישכימו בבוקר, והנה כולם תגרים מתים. איך זה יתבצע? מעניין כנראה, כך אומר לפחות
יוסף בן מתתיהו בקדמונויות היהודים, והוא חי ככה קרוב לסוף ימי בית שני, אז הוא, יש לו כנראה מסורת שהוא שמע שיצא איזה מחלה, איזה מין נגיף, איזה משהו שפגע והשכיב את כולם. היום לא צריך לתת דוגמאות מרחיקות לכת על מגפות, בכוחה של מגפה להקות בצורה נמרצת ולהמית בהדבקה אנשים רבים, וצבא תמיד נמצא צפוף, זה יכול להיות אפילו משהו פשוט, כמו איזה פגיעה באוכל, איזה מחלת מעיים, הם מתייבשים שם כולם, ושם אין מיפוסיות, ואין דרך לרפא אותם, ואין אנטיביוטיקה. במילים אחרות, הצבא האשורי נחל תבוסה פלאית בשערי ירושלים, ולא במהלך צבאי, אלא פשוט באיזו התערבות אלוקית, שפגעה בהם רפואית. והיא הוא משתח... כן? ויעשה, וילך, וישב סנחריב מלך אשור, וישב בנינווה. ומלך אשור חוזר חזרה לנינווה. נינווה הייתה עיר הבירה שלו באשור. נינווה שבעיראק על גדות החידקל, היא הייתה עיר הבירה של אשור, משם הגיע סנחריב, ולשם הוא חוזר. כשהוא חוזר לשם, מוכה ומובס, כי הוא לא הצליח, ויהי ומשתחווה בית נסרוך אלוהיו, והדר מלך ושנצר היכו בחרב, בניו היכו בחרב, והם נמלטו ארץ ערבת לטורקיה, והמלוך אסר חדון בנו תחתיו. לכן בניו קמים נגדו, כי הוא חזר בתור לוזר, בתור מפסידן, חזרה ממסע מלחמה, והוא חזר בלי מאות אלפי חיילים, שנתרו ללא יכולת לגונן על עצמם, והוא עוקה. ובעולם העתיק, מלך שחוזר ממסע מלחמה מובס, זה סוף דרכו. ולא פחות ולא יותר, בניו קמים ורוצחים אותו. מוריי ורבותיי, זה סיפור ההצלה של ירושלים, וכיכר הדוידקה, שכולנו מכירים אותה, יש שם את הדוידקה, את אותה מרגמה ששירתה את מדינת ישראל בצעדי הראשונים, תוצרת התעשייה הצבאית של אז, על ידי המהנדס דוד לייבוביץ', שחוץ מלעשות הרבה רעש, היא לא עשתה כנראה יותר מדי, אבל היה בזה הרבה אפקטים, והיא הצילה את צפת, היא הצילה בירושלים, את העיר, בכל מיני מקומות, וגם פה אנחנו מוצאים שלקחו את הפסוק הזה, מן הישועה של ימי חזקיהו, ואם תסתכלו בכיכר הדוידקה, תקשו ליד ה... מרגמה הזאת ליד הדוידקה, תראו שהפסוק הזה רשום שם, וגנותי אל העיר הזאת לאושיה למעני ולמען דוד עבדי. אז נכון שהפסוק הזה עוסק בימי קדם, אבל אנחנו יודעים שהדברים הללו גם נעוצים בדוד לייבוביץ' שעשה את הדוידקה. אז זה משחק כזה רב משמעי. לפני שאנחנו הולכים הלאה, לפרק הבא, יש הרבה אינפורמציה שחסרה פה, ואני אלך להשלים אותה מספר דברי הימים. מספר דברי הימים. כולנו מכירים וטיילנו בנקבת חזקיהו, נכון? אז איך נקבת חזקיהו קשורה לכל האירועים הללו? פה זה לא כל כך כתוב, לא כל כך מפורש, אבל בספר דברי הימים, אנחנו מוצאים את העניין הזה, וההצלחה הגדולה הזאת של חזקיהו מול אשור, תחשבו על זה שאשור לא בלם אותה אף עם בכל הכיבושים, כפי שאמר רב שקה, והוא אומר את דברים נכונים. הנה פה בשערי ירושלים, לפתע האיש הזה נבלם. אולי באמת קודם נשלים פה את פרק כף, שהוא לא ארוך, והוא יאיר לנו עוד משהו חשוב, ואז נעשה השלמות כסדר בדברי הימים. בואו נראה עוד פעם את מלאכים ב' פרק כף, את ההמשך, הפרק הנוסף שמתאר את חזקיהו. שימו לב כמה פוקוס יש לחזקיהו במלאכים ב'. ראינו כבר את פרק י"ח, י"ט, כף, ויש לנו עוד ארבעה פרקים בדברי הימים. זאת אומרת, יש פה נפח גדול, כי חזקיהו נחשב למלך מיוחד. אחר כך נחזור לנקבת חזקיהו, עוד בהמשך. פרק כף פסוק א', בימים ההם חלה חזקיהו למות. למה חלה למות?
חז"ל אומרים לנו ש... טוב, נראה את זה אחר כך. ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא. יאמר אליו, כה אמר השם, צב לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. ודאי אם הוא מת, הוא לא יחיה, מה זה כפל הלשון הזה. אז חז"ל אומרים שהוא לא הוליד בנים. הוא נמנע מפריה ורביעיה. כי הוא שמע, הוא ידע בדרך כזו או אחרת, שבנו שיקום אחריו יהיה רשע. הוא אמר, אני לא רוצה להוליד בן שיהיה רשע. מנשה, היה באמת רשע. ואנחנו יודעים, אז הוא אומר, אם אתה מת ולא תחיה, כי לא יהיה לך צאצאים, לא יהיה לך המשך. החיים שלנו לאחר 120 של כל אחד, זה הצאצאים שהוא מותיר כאן, על יד המות. הם בעצם ממשיכים אותו באיזשהו המשכיות של הגנים שלו, של התכונות שלו, של המעשים שלו, של החינוך שלו. אתה תמות ולא תחיה, כי אין לך צאצאים. ויסר את פניו אל הקיר, ויתפלל אל השם למור. אנא השם. זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ולבב שלם, והטוב בעיניך עשיתי, ויבק חזקיהו בכי גדול. וישעיהו לא יצא עיר התיכונה, ודבר השם היה אב למור, שוב אמרת אל חזקיהו נגיד עמי, כה אמר השם אלוהי דוד אביך, שמעתי את תפילתך, ראיתי את דמעתך, שוב אני כל פעם מקנא מחדש, שהוא מקבל תשובה אונליין, ישר, התפלל מיד הוא מקבל תשובה, מה בדיוק עלה בגורל התפילה והבקשה שלו. קיבלתי תפילתך, ראיתי דמעתך, אינני רופא לך ביום השלישי תעלה בית השם. והוספתי על ימיך 15 שנה. ומכף מלך אשור הצילך, ואת העיר הזאת, וגנותי על העיר הזאת למעני ולמען דוד אבי. ואכן, זה מה שקורה. אני רוצה ללכת אחרי הדברים האלה, קורה משהו בהמשך פרק כף פסוק י' ב', בעת ההיא שלח פרק כף פסוק י' ב', בעת ההיא שלח מרודח בלדן בן בלדן. אתם רואים, זה בן לדן, מבא לפה גילה. כן? בקיצור, מרודח בלדן בן בלדן, מלך בבל. המעצמה הבבלית היא עכשיו מתחילה לעלות. האימפריה האשורית מתחילה לרדת. הם ספגו מפלה, רוצחים את המלך. פה בשערי ירושלים התחילה ההידרדרות של האימפריה האשורית. ופה אנחנו מוצאים שמלך בבל שמע, פתאום יש איזו מדינה, במזרח התיכון, קטנה, אף אחד לא מכיר אותה, יש מלך אחד שעד עכשיו לא שמענו עליו בכלל, והוא מלך שפתאום הצליח לבלום את האשורים. הוא שולח ספרים, אגרות ומנחה, מתנה אל חזקיהו, כי שמע כי חלה חזקיהו. חבר'ה, כשבאים לבקר ביקור חולים, מלכים, זה מעשים דיפלומטיים, זה הסיפור כיסוי, זה מתוך ניסיון, לראות מי זה הבחור הזה שמצליח למוטט את השור. גם אנחנו מעוניינים בתור בבל, שיש לנו תוכניות להביס אותם, לקשור קשרים עם מישהו מאוד מצליחן, שהצליח לבלום את השור. וישמע עליהם חזקיהו. עכשיו, ויראם את כל בית נכותו, את כל האוצרות שלו, את הכסף, ואת הזהב, את הפסמים, ואת השמן הטוב, ואת בית כליו, ואת כל אשר נמצא באוצרותיו. לא היה דבר אשר לא הראה חזקיהו בביתו ובכל ממשלתו. רבותיי, כשהוא מראה להם את כל אלה, הוא בעצם אומר בעברית קלה, בזכות מה הצלחתי לגבור על מלך אשור? בזכות כוחי, בזכות העוצמה שיש לי. חז"ל אומרים, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח, אבל הוא לא עשה אותו כי הוא לא אמר שירה. במילים אחרות, ויבוא ישעיהו הנביא אל המלך חזקיהו. ואמר אליו, מה אמרו האנשים האלה? ומאין יבוא אליך? כן, שאלה רטורית, כן, איפה היית ומה עשית כזה? אייקה. ויאמר חזקיהו, מארץ רחוקה באו מבבל. כביכול הקדוש ברוך הוא לא יודע נתם וואו, כן? יש שאלה ככה בשביל להכניס אותו לעניינים. ויאמר, מה ראו בביתך? ויאמר חזקיהו, את כל אשר בביתי ראו. לא היה דבר אשר לא הראיתים בו עוצרותיי. כן, הראיתי להם הכל. יאמר ישעיהו אל חזקיהו, שמע דבר השם, הנה יבים באים ונישא כל אשר בביתך, אשר עצרו אבותיך עד היום הזה בבלה, לא יוותר דבר אמר השם. ויבניך אשר יצאו ממך אשר תוליד, ייקחו והיו סריסים בהיכל מלך בבל. זה מה שהוא כבר מנבא מה יקרה בחורבן יהודה. במילים אחרות, הייתה פה הזדמנות גדולה לעשות קידוש השם.
חזקיהו, איך אומרים, אף על עצמו. כפי שראינו הרבה מלאכים, שהם פתאום מצליחים, הם קצת שורחים, בעצם איפה באו עוצמתם. עיני כל העולם כולו היו נשרות לעבר ירושלים, האלומה, שלפתע הצליחה לבלום את ההשפשטות של האימפריה האשורית, במקום להגיד, מת השם הייתה זאת, היא נפלט בעינינו, ולומר שירה, ואז ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח, וסנחריב וגוג ומגוג, והגאולה הייתה באה. אבל כיוון שהוא פיסס ולא אמר שירה, אז בעצם איבדו את הצ'אנס לישועה ולגאולה. ולא רק זאת, במקום זאת, עתידה מלכות יהודה, בהמשך הדרך, להיות משועבדת לבבל זו, שעכשיו מאוד מתעניינת ביהודה המעניינת. ויאמר חזקיהו לישעיהו, טוב דבר השם אשר דיברת. ויאמר, לא עם שלום ואמת יהיה בימי. זאת אמירה מאוד מסובכת. זאת, היום זה נשמע כמו אחרי המבול. העיקר שאני אהיה בסדר, מה יהיה אחר כך. אז יש כל מיני דעות שאומרים שזה לא בדיוק כך, העיקר שיהיה טוב. אבל גם חזקיהו לא מסיים באקורד טוב, הוא מסיים באקורד צורם, למרות הרבה דברים טובים שהוא עשה, וחלקם יתפרשו עוד יותר במה שנראה תכף בדברי הימים. ביתר דברי חזקיהו, בכל גבורתו, אשר עשה את הבריכה ואת התעלה, זאת בריכת השילוח ותעלת השילוח, ויבא את המים העירה, והיינו הכניס את הגיחון, את המעיין בנקבע בתוך העיר, כדי שאשור לא יוכלו ליהנות מהמים. נסביר את זה תכף. הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. וישכב חזקיהו עם אבותיו, וימלוך מנשה בנו תחתיו. 29 שנים מאוד עוצמתיים, שהיו בימיו של המלך חזקיהו. ספר דברי הימים ב' מתאר לנו בהשלמות מאוד מאוד חשובות, את מה שהכתוב סיפר לנו בעריכות יחסית גדולה, כאן, בספר מלכים ב'. ואנחנו נפתח לרגע את ספר דברי הימים ב', יש פה הרבה פרקים, לא נספיק את כולם, חלקם הם חופפים, אז אין טעם, בכל אופן יש דברים שבהחלט לא היו קודם. החל מפרק כ"ט, פרק כ"ט, דברי הימים ב', פרק כ"ט, פסוק א', חזקיהו מלך בין 25 שנה, 29 שנה מלך בירושלים, ויעש הישר בעיני השם, וכו' וכו'. והכתוב מספר לנו פה שהוא משפץ את בית המקדש, אחרי מה שדיברנו גם במלכים, אחרי מלכותו של אחז אביו, שטימא את הכל, באמת מוצאים את הכל, מנקים את הכל, וכפי שכתוב פה, כך היה קודם, והוא מנקה את הכל, תראו את הדברים בפסוק ה' של פרק כ"ט, דברי הימים ב', ויאמר לכהנים וללווים, שמעו לי הלווים, אתה התקדשו וקדשו את בית השם אלוהי אבותיכם, והוציאו את הנידה מן הקודש, את הדבר המנודה הזה של קוראים לו העבודה זרה. כי מעלו אבותינו, ועשו הרע בעיני השם אלוהינו, ויעזבו, ויסבו פניהם ממשכן השם, ויתנו עורף. גם סגרו דלתות האולם, ויחבו את הנורות, וקטורת לא הקטירו, ועולה לא העלו בקודש לאלוהי ישראל. ויהי קצף השם על יהודה וירושלים, ויתם לזעבה, לשמע ולשתקה כאשר אתם רואים ביניכם. הנה נפלו אבותיכם בחרב, ובנינו ובנותינו ונשינו בשבי על זאת. אתה עם לבבי לכרות ברית לשם אלוהי ישראל, וישוב ממנו חרון אפו. בניי, אתה אל תשאלו, כי בכם בחר השם לעמוד לפניו, לשרתו, להיות למשרתים ומקטירים. ויקומו הלוויים, ויש פה רשימה שלמה, ומה הם עושים? בהמשך, בפסוק תדבב, ויאספו את אחיהם, ויתקדשו, ויבואו כמצוות המלך מפני השם, לתאר את בית השם. הם נכנסים ומוצאים את כל התומעה, עושים ממש ניקיון, כמו שהחשמונאים עושים בתקופת אחרי שהמתייבנים, והיוונים תימו את בית המקדש, והם התחלו בפרק כ"ט פסוק י"ז, ויחלו באחד לחודש הראשון, באלף בניסן, לקדש, יום שמונה לחודש, באו לאולם השם, ויקדשו את בית השם לימים שמונה, ויום שישה עשר לחודש הראשון, כאילו, דהיינו,
באלף של איסור חג, באלף של חול המועד פסח. הם נכנסים ואומרים לו, מדווחים לו, תיהרנו את הבית וכו' וכו', ואז הוא קם בבוקר, אוסף את כל השרים, עולה, מביא קורבנות, ומקריבים קורבנות, ואז הוא עושה דבר מיוחד. הכתוב מספר לנו שהוא פונה, אחרי שהוא מתאר את בית המקדש, הוא מזמין לשם את האנשים שנותרו במלכות ישראל החרבה. תראו את פרק למד, אחרי שהוא מתאר פה טקס של קיום חג הפסח גדול, בפרק למד פסוק א', וישלח יחזקיהו את, על כל ישראל ויהודה, וגם יקרות כתב על אפרים ומנשה, לבוא לבית השם בירושלים, לעשות פסח להשם אלוהי ישראל. והוא באמת מזמין לעשות פסח שני, בחודש השני, בחודש אייר, כי בחודש הראשון לא הספיקו להתארגן כראוי, והם פונים ומבקש שיסבואו מכל חלקי הארץ, מה שאי אפשר היה לעשות כל עוד הייתה ממלכה מפולגת. עכשיו מלכות ישראל גלתה, אין מי שימנע ממי שנשאר שם ונותרו שם במרחב הכפרי כל מיני אנשים, לבוא ולהצטרף לעשות פסח בבית המקדש בירושלים. ואכן בפסוק ו' של פרק למד, וילכו ארצים באגרות ביד המלך ושריו בכל ישראל ויהודה, ובכמצוות המלך למור בני ישראל, שוב אל השם אלוהי אברהם יצחק וישראל, וישוב אל הפליטה הנשארת לכם מכף מלכי אשור. הוא אומר להם, תחזרו ותחזרו בתשובה. לכן בפסוק י' ויהיו ארצים עוברים מעיר לעיר, בארץ אפרים ומנשה ועד זבולון. אבל רוב האנשים במלכות ישראל זלזלו בהם, והיו משחיקים עליהם ומלעיגים בה. אך אנשים מאשר ומנשה ומזבולון נכנעו ויבואו לירושלים. ואנחנו שומעים פה על כך שעושים פסח שני, ומביאים פה אנשים גם ממלכות ישראל, ולא היה כדבר הזה כפי שאנחנו אומרים, כן? מאז ימים קודמים, כי לא היה אפשר להגיע. היה פה חידוש גדול, חזקיהו רואה את עצמו כמי שיכול עכשיו לאחד את כל חלקי הממלכה, ולצרף את כולם לעבודת השם. אז יש פה תיאור של חג פסח גדול, שהוא חוגג, והוא מצרף אליו גם אחרים. אנחנו רואים שהוא עושה באמת פעילות גדולה בכל רחבי הארץ, מנקה את עבודה זרה מכל חלקי הארץ, ואז אנחנו שומעים בפרק ל"ב פסוק א' את מה שקראנו קודם בספר מלכים. אחרי הדברים והאמת האלה, יש פה חידוש על פסח גדול שהוא עושה, שלא כתוב עליו במלכים בכלל, אחרי הדברים והאמת האלה, פרק ל"ב בדברי הימים ב' פסוק א', אחרי הדברים והאמת האלה, בא סנחריב מלך אשור, ויבוא ביהודה, ויחן על הערים הבצורות, ויאמר לבקעם אליו. וירא חזקיהו וקיווה סנחריב ופניו למלחמה לירושלים, ויבאץ עם שריו וגיבוריו, לסתום את נמי העיינות אשר מחוץ לעיר. דהיינו את הגיחון שנובע מחוץ לעיר. ויעזרו, ויקבצו עם רב, ויסתמו את כל המעיינות, ואת הנחל השוטף בתוך הארץ למור, למה יבואו מלכי אשור ומצאו מים רבים. ואכן הוא פשוט הולך ובונה את נקבת השילוח, כדי להעביר באופן תת-קרקעי את המים הנובעים מחוץ לעיר אל תוך העיר, כדי שלאויב מחוץ לעיר לא יהיה מים, ואילו לאנשים בתוך העיר לא יהיה להם בעיה של מים בזמן המצור. ואכן, בפסוקי ויתחזק ויבן את החומה הפרוצה, והוא בונה ביצורים ומכין נשק, והוא מתארגן להילחם נגד אשור. ואכן, בפסוק ז' הוא אומר לעם, חזקו ואמצו, אל תראו ואל תחתו מפני מלך אשור, לפני כל ההמון אשר עמו, כי עמנו רב מעמו, עמו הזרוע בשר, ועמנו השם אלוהינו לעוזרנו וללחם מלחמותינו. ויסמכו העם על דברי חזקיהו, מלך יהודה. ואז אנחנו שומעים שמגיע הכוח הזה ברשותו של רב שקה, ופה הנאום הגדול של רב שקה, שכבר קראנו אותו בספר מלכים, וכל השיח וכל הבקשה שהוא קודם כל יתערב, והוא מתערב, בסופו של דבר אנחנו מוצאים שה
ישועה בא כפי שכבר ראינו. אנחנו גם מוצאים פה את העובדה שהוא הצליח, ובאיזשהו מקום הכתוב מספר לנו פה בשבחו של חזקיהו, והוא לא מתאר פה את הסיפור של שלחי מרודח בלדן, בן בלדן, שבעצם היו ככה איזה בעיה מבחינתו, כן מתארים פה את הפנייה, את הבנייה, את ה... אתם רואים פה בפרק למד ב' פסוק למד, והוא יחזקיהו סתם את מוצא מימי גיחון העליון, בישרם למטה, מערבה לעיר דוד. בקיצר זה נקבת חזקיהו. והכתוב מספר לנו פה על פועלו ויתר דברי חזקיהו וחסדיו, הינם כתובים בחזון ישעיהו בן אמוץ הנביא, על ספר מלכי יהודה וישראל. וישכב יחזקיהו עם אבותיו, הגבירו במעלה קברי בית דוד, וכבוד עשו לו במותו, כל יהודה ויושבי ירושלים, וימלוך מנשה בנות תחתיו. במילים אחרות, אנחנו מוצאים פה סדרת אירועים מאוד מאוד אינטנסיבית, שבמרכזה התמודדות עם האימפריה האשורית. פה אנחנו גם שומעים לא רק את ההתמודדות, אלא בעיקר את המאבק הרוחני, את כל הטיעונים הבוטים שמשמיעה האימפריה האשורית בשחצנותה. הטיעונים הבוטים הללו היו במידה רבה מציאות שאנחנו מכירים אותה גם בשנים אחרות בהיסטוריה, שמזלזלים ולועגים, ובמידה רבה המאבק עם אשור בימי חזקיהו הפך להיות אב טיפוס במלחמה של עם ישראל עם העצמות שבאות עלינו לחלותינו, שמשמיעות נגדנו כל מיני נאומים של שחץ ושל ביטול כלפי שמיה, וכיצד דברי החיזוק של ישעיהו, שדרך אגב גם בישעיהו הם יפויים, יש בישעיהו פרקים למדבר, למדזיים, למדחת, למדעת, שמספרים סיפור מקביל לכל מה שקראנו היום. כך שתקופת חזקיהו זוכה למבט פנורמי מאוד. גם שלושה פרקים בספר מלכים ב', לארבעה פרקים בספר דברי הימים ב', ועוד ארבעה, חמישה פרקים בספר ישעיהו. באמת מלך מיוחד, היה צ'אנס גדול שפוספס, וחזל או מגדירים את זה, ביקש שקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח, וסנחריב גוג ומגוג, אבל כיוון שהוא לא אמר שירה, אז כל התוכנית הגדולה הזאת ירדה לטמיון, וכל הגאולה נדחתה הלאה. וזה באמת נושא מרתק ומעניין, אבל האב טיפול שלו הוא כאן בימיו של חזקיהו. אנחנו כבר מגיעים ימיו של מנשה, אנחנו כבר ממש בעוד שני שיעורים מסיימים את הלימוד המשותף שלנו בספר מלכים ב', וככה זה פחות יותר נסיים. היום השיעור ה-30 נדמה לי, ויש לנו, קיבלנו צ'ופר עוד שני שיעורים, למרות שהתוכנית הייתה המקורית שיהיו 30 שיעורים, כיוון שלא גמרנו, אמנם זה לא בגלל הבטלנות שלי, עשינו פעם מגילת אסתר, ופעם עשינו דברים אחרים, אני לא זוכר, יכול לבדוק בחומר, הכל כתוב לי, אז התוכנות הייתה נכונה, אבל לא אכפת לי שגם התגלגלנו הלאה, וקיבלנו אישור מיוחד לעוד שניים, שלושה שיעורים כפי שידרש, כדי לסגור את ספר מלכים ב'. אז בעזרת השם, אנחנו עוד נעשה את זה. יש כוונה ותוכנית שלפחות את המפגש האחרון, אולי נעשה פנים בפנים, וזה גם יהיה משהו חגיגי, מסיבת סיום כזאת כפי שראוי, אבל הכל תלוי בהוראות המומחים לקורונה. ועד אז נראה בינתיים מה יקרה. מקווה שהסימנים הלא טובים שיש בימים האחרונים ייעלמו כלא היו, ושוב נחזור לחיות לאופק של היעלמות המגפה הזו, ואולי גם נוכל לעשות חגיגת סיום ראויה. אז ערב טוב, ובעזרת השם, נשתמע בשבוע הבא. להתראות. אמן. תודה רבה. הרווח כולו שלנו, אני חושבת, אבל תודה. בעזרת השם. להתראות, להתראות, ערב טוב. תודה לכם. תודה.
חמש דקות? תלי תלו מה אתה רוצה. השיעור שלי נגמר.